כך נאלצו נשות המשפחה הזאת להיאבק בבן דוד של אחת מהן שהופיע באמצע הלילה בפתח ביתה באבו תור לפני כשבוע בידו עלה מברזל. מתלוננת בעצם מגיעה לבית חולים שערי צדק, חבלות בראשה וכל חלקי גופה, מסרה פרטים ראשונים לביטחון של הבית חולים שיצר קשר איתנו, בהתחלה היה קצת קושי בשיתוף הפעולה. לפני השוטרים שהוזקו לבית החולים שערי צדק, ניסתה בתחילה האישה שהוקטה להסתיר את דבר התקיפה. אלא שהחוקרים הגיעו לביתה ומצאו את התיעוד הזה של מצלמות האבטחה. בן דודה הגיע לבית, דפק בדלת וביקש לדבר איתה. כשפתחה לו החל להקות אותה בעזרת עלת ברזל שהחזיק בידו. ביתה ששמעה את הצעקות הגיע לסייע לה והותקפה בעצמה, בין היתר בעזרת כיסא פלסטיק ששבר על ראשה. שתיהן נפצעו. מכה אותה בצורה ברוטלית ביותר, מגיעים עוברי אורח על מנת לנסות לעצור אותה, הם גם נכבלים, חלק מתעלפים. חקירת בני המשפחה גילתה שהנאשם תקף את בת דודתו ככל הנראה בגלל שמועה לגביה שנמסרה לו מחבריו באותו ערב את שהיה על פי החשד שיקור. גול נפש! 20 נשים נרצחו בתשעת החודשים האחרונים, מקרים רבים שלא מסתיימים למרבה המזל ברצח לא מגיעים לכותרות. אין לנו אמון במשטרה, הנשים בכל זאת מגיעות מתלוננות על אלימות, ויותר מ-89% מהתיקים נסגרים מחוסר עניין ציבור. על איזה ציבור הם מדברים? ברובן הן הגישו תלונות, אבל בסופו של דבר מישהו גזל את החיים שלהם. המחאות בדרישה לטיפול דחוף באלימות כלפי נשים בתוך משפחתן נמשכות, ובאוכלוסייה הערבית גם בירושלים, לעתים הקושי חריף עוד יותר. ישנו קושי מסוים באוכלוסייה הערבית, כמו בכל אוכלוסייה שיחסית אוכלוסייה סגורה, שיתוף פעולה והוצאת הדברים החוצה. נגד החשוד בתקיפה הזאת הגישה כבר יחידת התביעות של מחוז ירושלים במשטרה כתב אישום חמור, שיקום האישה מפצעיה ושיקום המבנה המשפחתי. לעולם עורכים זמן ארוך מזה.